אני לא רוצה להזכיר מקומות. את התקופות הכי אפלות של עם ישראל בארצות נכר, מה שעשו לנו, אתה מתחיל, אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? מלחמה על הבית. ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים בארץ מצרים והשתחוו אל אדוני בהר הקודש בירושלים, רבותיי, וכי הנה החושך יכסה הארץ. אומר הנביא, בזמן המשיח חושך יכסה הארץ. וערפל לאומים, יהיה כאן ערפל לאומים, ערפל של אומות, ערפל של אמונה, ערפל של בלבול. ומה כתוב בהמשך? איי איי איי, כי הנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. דווקא בתקופה הכי אפלה, שם האור יהיה ניכר הכי הרבה. וזרעך לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. דווקא שם האנשים יכירו וידעו כל יושבי תבל. כמו שביציאת מצרים כתוב, כי מצדך מארץ מצרים הראינו נפלאות, וכתוב שם זה אלי וענווהו יראו באצבע, לעתיד לבוא זה עוד יותר גדול ויגידו זה אלי וענווהו. אז מי הטיפש רבותיי שיזרוק את האמונה הקדושה וילך אחרי אמונות כוזבות ואחרי שטויות והבלים? אנשים בעלי תאוות, בעלי מרקעים, שהשם יצילנו, שכל המוח שלהם זה זימה וניוף, כל המוח שלהם זה נשים, כל המוח שלהם מזעזע. וזה המורים שלך, אתה מבין? שימון המורים. זה המורים שלך, זה סורר ומורה. אתה מבין? זה המורה שלך. הכתב הזה והכתב ההוא וההוא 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 וההוא. הם המורים, אתם מבינים? הם מנהיגים את העם, הם מורים לך את הדרך, הם שיגידו לך מה טוב ומה רע. איך אתה יכול להאמין לכאלה? איך?